הממציא המקורי של הפרעת הקשב היה רופא בשם פרדריק סטיל. פרדריק סטיל לא המציא את הפרעת הקשב, הוא כן נחשב בעיני רבים לאבי הפרעת הקשב. אותי אישית זה מעליב שלא אמרת שאני זה שתיקן אותך בסרטון מלפני חצי שנה, שאז אמרת שהפרעת הקשב הומצאה על ידי ליאון אייזנברג. ליאון אייזנברג, הוא אמר, אבי הפרעת הקשב. אייזנברג הוא לא אבי הפרעת הקשב. יש יהודים מהמאה ה-18 שמתארים הפרעות קשב, אבל מהמקום הרפואי, אבי הפרעת הקשב הוא רופא הילדים פרדריק סטיל. הוא דיבר לראשונה מול פורום של רופאים על הפרעות קשב בשנת 1902, 20 שנה לפני שאייזנברג נולד. הוא הסתכל על ילדים שובבים ותהה, אולי הסיבה שהם שובבים זה כי יש להם בעיה במערכת העצבים. עכשיו בואו נדייק שוב, סטיל לא המציא את הפרעת הקשב והוא לא הסתכל על ילדים שובבים כמו איזה סוטה. הוא תיאר תופעה של ילדים שלא חוו פגיעה אינטלקטואלית, אבל כן התקשו במה שהוא כינה אז בזמנו שליטה מוסרית. הוא מהראשונים שקישרו התנהגות לתהליכים כימיים וביולוגיים ולא רק לסביבתיים. הוא לא הוכיח את זה, הוא לא אמר הנה זה המקום בגוף שבו זה נמצא, אבל הוא תהה. כי השנה הייתה 1902, השנה בה הומצא הפלא הטכנולוגי, המזגן. MRI נכנס לשימוש רפואי רק בתחילת שנות ה-80 ו-FMRI נכנס לשימוש רק בתחילת שנות ה-90. הטענה שלך היא שרופא לא הצליח להוכיח משהו שהוא כל כך מסובך מדעית 30 שנה לפני שהמציאו את הנס קפה. במהלך כל השנים מאותה הנקודה ב-1902 ועד היום ב-2026 אף אחד לא הצליח להראות את זה בגוף. זה כבר עובדתית לא נכון. הנה מטה-אנליזה בשנת 2012 שנחשבת עד היום לאחת מפרצות הדרך בהבנה המדעית של ADHD. היא בדקה 55 מחקרים שהראו בסריקות FMRI שאנשים שמאובחנים ב-ADHD חווים קושי בוויסות ובמעבר בין רשתות תקשורת במוח. כל זה לצד פעילות יתר ברשת ברירת המחדל במוח שפועלת בעיקר במצבי מנוחה ומשתתקת בזמן ביצוע עבודה. חוץ מאצל אנשים עם ADHD שאצלם ראו שהיא לא משתתקת בזמן ביצוע עבודה. מה שיכול להסביר את הקושי בלהחזיק משך משימה. יש גם את המחקר הזה משנת 2022. גם הוא השתמש בסריקות FMRI וגם שם נמצאה קישוריות נמוכה באזור הליבה של רשת ברירת המחדל. והמחקר הזה הראה שההפרעה קשורה בעיקר לעיכוב תגובה. שיכולה להיות פה הוכחה מדעית ראשונית לקשר בין ADHD לתגובה רגשית שלילית במצב של המתנה או עיכוב. אתם מבינים מה זה אומר? המחקרים האלו מראים ש-ADHD זאת לא בעיית אופי, זה עניין נוירולוגי רפואי. ונכון, זה תחום שעוד חוקרים אותו ולא גילו הכל על ADHD. סליחה שהמדע לא מתקדם באותה מהירות שבה אפשר לצלם ולערוך פודקאסט. אבל אלו אמצעים מדהימים. הם יכולים לתת כל כך הרבה תשובות לילדים, הורים ומבוגרים מתוסכלים שיכולים סוף סוף ללמוד איך המוח שלהם עובד. אז למה אתה מתעלם מהמדע העדכני ונתקע על רופא שאמר משהו לפני יותר מ-120 שנה? אז לפני שאתם מתחילים עם כל הטיעונים של חברות התרופות שרוצות להתיישב, די עם הקשקוש הזה בבקשה. כי אין פה קשר לריטלין. בהכחשה של מצב רפואי של כל כך הרבה אנשים. זה לקחת משהו כל כך מסובך ולפשט אותו למישהו אמר לפני יותר מ-120 שנה. זה להתעלם מהממצאים העדכניים וזה לגרום לאנשים עם מצב נוירולוגי לחשוב שיש להם בעיית אופי. וזה לא הוגן.